הנתונים של בנות הסמינר החרדיות שנבחנו לראיית חשבון הם לא פחות ממדהימים. סוד ההצלחה הוא, בעיקר זה השקעה, בלי סוף. בעצם אנחנו בשנתיים האלה השקענו את החיים שלנו וזה לא היה לנו שום דבר חוץ מזה. לפי הנתונים שפרסמו משרד המשפטים ולשכת רואי החשבון, בנות איגוד הסמינרים בית יעקב נמצאות למעלה מעל כולם. 96% מהבנות עברו בהצלחה את בחינת לשכת רואי החשבון. המטרה שלנו הייתה נטו באמת ללמוד להגיע לתעודה בעצם ולהתחיל לעבוד. וכשיש לך מטרה אז אתה הולך איתה עד הסוף, אתה עושה אותה באמת בשלמות. ובאמת לא היה לנו שום דבר שיפריע לנו מבחוץ. כי זה באמת, היה כל החיים שלנו בשנתיים האחרונות. באמת ההשקעה, אבל באמת תפילות. נגיד בשבוע לפני המבחן, כל מי שהלכתי ופגשתי, שמכיר אותי, אמרו, תתפללו עליי, יש לי מבחן פיננסית. יום לפני כן הלכנו לכותל מלא במה-מד להתפלל שנצליח. דודה שנית יושבה אמרה עליי תהילים, עד, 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 עד כאילו התקשרה אל אימא שלה, מבחן נגמר, אפשר להפסיק להגיד אימא שאמרה לא, זה היה רק החלק הראשון, אתה גם החלק השני. ברור שזה היה, לפעמים, חלק ענק מההצלח באוניברסיטת בר עינן למשל, שיעור העוברים הוא 67% בלבד, בחיפה, 60, בתל אביב, 54, ובאוניברסיטה העברית, רק 34%. כל הזמן שמענו סוג של ביקורת, תשמעו, הציונים מאוד גבוהים, משהו פה לא נראה תקין. יגיע יום הדין, שזה מבחני הלשכה, ושם אתם תיפלו. והנה הגיע יום הדין, זה למעשה המחזור הראשון שניגש למבחני לשכה, ועבר את מבחני הלשכה בהצלחה שכמעט מקסימלית שיכול להיות. 95 בנות ניגשו למבחן, 91 עברו אותו. לחיה, שעברה את המבחן בהצלחה, חשוב להדגיש, לא קיבלנו הנחות בלימודים. הלימודים בסמינר בעצם היה, מאוד טוב באוניברסיטה, היינו מגיעות כל יום, ונשארות עד ממש מאוחר בלילה, יושבות עם מורות, היה לנו מתרגלות שתרגלו איתנו. אני לא חושבת שעשו לנו הקלות בכלל, למדנו כמו תלמידות מן המניין, וניגשנו למבחנים כמו כל אוניברסיטה אחרת. רואים את זה גם בתוצאות של המבחן בעצם, כי אם היה הקלות, לא היינו, היה כזה אחוז התלמידות החרדיות שעברו את המבחנים בטוחות שהן גירור אחריהן עוד ועוד בחורות למקצוע במשכורות מכובדות. התוצאה הזאת באמת תביא שהרבה יותר נשים חרדיות ייכנסו למשרדים נחשבים ומובילים ויקבלו תפקידים הרבה יותר גבוהים. איזו דוגמה טובה לתת שהחברה החרדית היא הזדמנות והיא לא נטל כמו שנותן להציג אותה. יש שם מעון אנושי איכותי מאוד שרוצה לעבוד, רוצה לפרנס ואנחנו יודעים שבעולם שלנו היום לצאת לפרנסה איכותית ללא השכלה, כנראה שזה בלתי אפשרי.